Happy Daylight Warriors, Zohar Yitro, verse 33. וירא אלוהים את כל אשר עשה, בכל עובדה דבראשית, כתיב וירא אלוהים כי טוב, והכה וירא אלוהים את כל אשר עשה. אלוהים לתתה שליט על תתאה, אלוהים לאלה שליט על עילאי. דאי הוא רזה דאלוהים חיים, דאנהיר ואדליק כל אינון בוצינין עילאין ותתאין, ומתאמן נפקין כל אינון נהורין לאנהרה. תוספתה. Verse 34. ביתמירו דתמירין, יתרשים רשים מוחד, דלה התחזה ולה התגליה. ההוא רשימו, רשים ולה רשים. מראה דסחלתנו, ופיקחין דעיינין. לה יחלין למקם בה. איהו קיומה דחולה. ההוא רשימו, איהו זער. דלה התחזיה ולה התגליה. קיימה בירותה, לקיימה קולה. לנטלה, מה דנטלה. ממה דלת ב, רשימו, ולה ראותה, דלה התחזה. Verse 35. ההוא רשימו באה לאחפיה גרמה, ועבד לה לגרמה. להתתמרה ב, חד החלה. ההוא החלה אפיק לה מגרמה, ומתח לה במתיחו רב, וסגי לכל סיטרין. אוקיר לה בלבושי יקר, פתח לה חמשין תרעין. Verse 36. לגו בגו, התתמר והתגניז, ההוא רשימו, כיוון דהתגניז ב, ועל בגווה, התמליה נהורה, מההוא נהירו, נבעין נהורין, וניצוצין נפקין מעינון תרעין, ונהרין קולה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.